מאסטר שף ראית? כן. המאסטר שף מספר 1 בישראל, שימו לב. זה אמא שלה. הנה המאסטר שף. בבקשה, אז בואי תשימי לי אותה. את צריכה לשים על אמא רגע, הוא מצלם, שלה. אמרתי, רק אמא שלך הייתה צריכה להיות אמרתי להם, זה מאסטר במאסטר שף, זה אמא שלי. יוסי. בטח, הנה היא מעניקה לה את הסינה. הסינה של מה? כל הכבוד. מאסטר שף. כל הכבוד. זה אמיתי של המאסטר שף. של התוכנית. זה לא, זה בטלוויזיה. מהתוכנית, זה מההפקה, מהמפיקה. איזה יופי. תראה, צלם את המאסטר אתה שף. חייב זה לא לצלם. איזה אינה. יופי. אני לא מאמינה שהתקבלתי. ניצחתי, לא שהתקבלתי. קיבלה מקום ראשון. במאסטר שף. כל הכבוד. תאמין לי, יודעת לבשל, את יודעת לבשל יותר טוב מאינה, ויותר טוב תודה רבה. משרדי בומבה. רק יש לה דאווין, את מבינה, אינה. כן, הדאווין. אלקנה היה מגיע לו. בדיוק. בלונדינית, אני אמרתי. גם אני רציתי, התאכזבתי. חבל הזמן. מה לי תשלה את זה? מה העניינים מותק? דור, מה? איזה דור. וואי. היה ראיתי, באילת, התחדש ראית הגבה. בגבה, התחדש בזה, ראיתי, אבל איפה היה לך עוד אחד? היה לך עוד אחד חוץ מהגבה. באוזן. לא, רק בגבה עשית? ונראה לי מודלק שם קצת, לא דלקת? אמרתי לו שיש לו. אתה צריך לשים סינטומיצין. צריך להוריד את זה, זה לא יפה. נכון. אבל זה הוא. זה עוברים עם הגיל. דורית תבוא עוד מעט ברגל. אתי עושה לי פאנצ'רים בזמן האחרון. עם עד, כן. אשר את השולחן. עם הילדים.